טוב, אז בוקר טוב, ברוכות הבאות, ברוכים הבאים. אנחנו נתחיל, אבל לפני שנתחיל ממש בכנס, אני חייב להתחיל בקטע קצר מהסרט גברים בשחור, שמתקשר ליום הזה, ולשאלות שעלו בקרב הוועדה המארגנת בלילה, מהבוקר חוזרות ונשנות ברשתות החברתיות, האם הכנס מתרחש או לא מתרחש, ואני רוצה לענות לכם למה הכנס הזה מתרחש. אז אני לא מסכים עם הסוף, כן, שאנשים לא צריכים לדעת מה קורה, אבל תמיד יש משהו. תמיד יש משהו לוותיקים שבינינו, אני אזכיר שהכנס הקודם בוטל בגלל הקורונה, וזה שלפניו אומנם מתרחש ומתבצע, אבל סגל הפיקוד הכללי שאמור היה להשתתף לא בא כי נפלתי בתל אביב באותו בוקר. תמיד יש משהו. מי שרוצה לדעת מתי לא קרה כלום, מוזמן לגשת. לגלריה של בית המורשת, יש לנו שם את היומן מ-14 במאי 1948, ששם בשעה 4 אחר הצהריים, משה היומנאי, משה וולדבסקי, המנדט הבריטי מת, מדינת ישראל קמה, תחי המדינה העברית, וחמש שעות אחר כך מגיע קצין וכותב, בדקתי את יומן התחנה וגיליתי כי הכל מתנהל בסדר גמור במדינה העברית. אז כנראה שבחמש שעות האלה היינו צריכים לעשות את הכנס, אבל מה לעשות? זכינו לחיות בזמנים מעניינים, וכמו שאתם יודעים, זו כללה. אז תראו, מרק טוויין, אני לא יודע אם הוא אמר הרבה דברים, אבל אמרו עליו שהוא אמר הרבה דברים, ואחד הציטוטים שאוהבים עליי זה שההיסטוריה לא חוזרת על עצמה, אבל היא מתחדזת. ואני רוצה להראות לכם דוגמה, כי באופן מדהים, במשטר צבאי על תל אביב, בגלל הפגנות על רקע מאבק פוליטי כואב מאוד, שחודשיים לפני כן הגיע לניסיון פריצה למשכן הכנסת במהלך דיונים, הפגנות השילומים של ינואר 1952. ולמה אני מראה לכם את זה? כי מה שאתם רואים כאן, הדף המצהיב הזה מארכיון המדינה, היה מציאות מדממת עבור מי שחי אותה. זה היה טרגדיה, זה היה על הסף. זה היה עם מנהיגים פוליטיים שאומרים, אז אמרתי לא למלחמת אחים, היום אני אומר כן. זה ראש ממשלה שאומר על מנהיג האופוזיציה, הוא ניסה לעשות פוטש, תפוס שלטון בכוח. היום זה אנקדוטה משעשעת בהיסטוריה. ואני מאמין שכמה שהמחלוקת שאנחנו רוצים בה היום היא כואבת, היא קשה, היא שורפת, עוד 50 שנה, בכנס ה-54 למשטרה והיסטוריה, יעלה מישהו, אני מקווה שלא אני, ויציג את ה... האמת שנכון, אני בפנסיה צוברת, אז אולי כן אני. יש סיכוי. כן, אז אני מתכבד ושמח ומתרגש לפתוח את הכנס הרביעי למשטרה והיסטוריה, ואני מזמין את נציג הוועדה המארגנת, דוקטור אבי פיקר מאוניברסיטת בר אילן, לשאת דברים. אבי, בבקשה. טוב, אז אין מילים לתאר את הכאב שאני חווה בימים אלה, אבל אני אפשר לא להחזיק? כשהייתי קטן, הם משחקים ככה להיות זמר עם מיקרופון, בסדר. אני אומר היום, אני עודד את הבית שלך. הבנתי, אוקיי. אז אחרי נציג המשטרה ידבר נציג ההיסטוריה. ובאמת, הדברים של שלומי מאפשרים לנו את אותה התבוננות שאנחנו בדרך כלל מבקשים כשאנחנו מתבוננים על תופעות היסטוריות. אני חושב שאחד היתרונות של הדיסציפלינה שלנו, מה שאנחנו מקווים מהם, שבעצם המשימה שאנחנו מנסים לעשות בדרך כלל, היא להרכיב פאזל.
להבדיל מפאזל 5,000 החלקים שקנינו בחנות, שפה יש לנו קופסה, ברור לנו מהציור מה צריכה לראות התמונה, ברור לנו שכל 5,000 החלקים שייכים לפאזל, וברור לנו שיש את כל 5,000 החלקים. כשאנחנו מנסים לשחזר את ההיסטוריה, אין לנו מושג מה התמונה. הקופסה שבה אנחנו אוספים את החלקים, אם משחררים לנו את התיקים הארכיונים, אם, נכון, לא תמיד, ואנחנו לא בטוח שאספנו את כל החלקים. יכול להיות שיש 5,000 חלקים ומצאנו רק 1,500. לא כך בטוח שכל החלקים שמצאנו בכלל שייכים לפאזל הזה, אולי בכלל שייכים לפאזל אחר. והאתגר שעומד בפנינו הוא שאנחנו צריכים מכל החלקים הללו לראות מה שייך, לנסות להשלים את מה שלא מצאנו, אבל די מתחבר מהתמונה, להיזהר מאוד שאנחנו לא משלימים יותר מדי חלקים מהדמיון ומההשערה, ובסוף להבין שכל תופעה אנושית היא תמיד מורכבת מכוחות לכיוון זה ולכיוון אחר. ממה שאנשים חשבו פעם ואנשים חשבו אחרת. ואיזושהי נטייה להראות, יש פה איזשהו כיוון והכל הלך וזה מתקרב בכיוון ליניארי, היא נטייה שמגייסת בעצם את המחקר לדברים אחרים. אם אנחנו רק נתבונן כמה ההיסטוריה מגויסת, אנחנו יכולים רק לחשוב על זה, האם יש אי פעם בהיסטוריה מדינה שבה במשך 75 שנה יש דמוקרטיה, ולמעט כמה ניסיונות הפיכה בשנים הראשונות, שאני חושב שהייתי כדבר עליהם, מעולם לא עלתה אף אחד באותה מדינה לעשות הפיכה, מעולם לא עלה על דעת המשטרה לירות במפגינים, מעולם לא סגרו עיתונים. האם יש מדינה בעולם שאי פעם התקיימה כך והפסיקה להיות דמוקרטית? אני מודה שאני לא מכיר. כל הדמוקרטיות שהפסיקו להיות דמוקרטיות היו דמוקרטיות צעירות מאוד, או לא יציבות מאוד, שרעיון הצבא תופס את השלטון וכולי היה קיים, ובעצם ההיסטוריה מאפשרת לנו את ההתבוננות. אני חושב שאנחנו מתבוננים על ההיסטוריה של משטרה בחברה דמוקרטית, אנחנו יכולים לראות את העניין הזה באופן ברור. משטרה, כן, הכללה בהפגנות היא תמיד מדינת משטרה. עכשיו, רגע, מה זה מדינת משטרה? בכל מדינה יש משטרה. אבל בחברה דמוקרטית, הנחת היסוד שלנו, שאנשים מקיימים את החוק ומצייתים לשלטונות לא בגלל המשטרה, אלא הם מצייתים לשלטונות ומקיימים את החוקים מכיוון שהם מזדהים עם המערכת. והמשטרה נועדה לאותם פינות קטנות ולאותם סוטים בודדים שלא מספיק מזדהים. וכשאנחנו באים במחאה ובטענה מדינת משטרה, אנחנו בעצם טוענים, תשמעו, יש פה מצב שבו אנשים כבר לא מזדהים עם המערכת. אז אין ספק שאנחנו נמצאים בימים סוערים, ואני מאוד מסכים עם שלומי, שכנראה היו הרבה מאוד סערות אחרות במדינה, שלמעט היסטוריונים, מעטים מאוד יודעים עליהם, ואנחנו לא באמת יודעים איך תתבונן ההיסטוריה בעוד 50 שנה על מה שאנחנו עושים עכשיו, אבל אנחנו כן יודעים שהתבוננות היסטורית מחייבת התבוננות מורכבת. אז עכשיו נעבור למושב הראשון, נכון? יש עוד. אז א', תודה רבה לסגן ניצב שלומי שטרית, שהרוח החיה מאחורי הרעיון והכנס, ואני שמח לכל מי שהגיע, הגיע. תודה רבה. אז מנציג האקדמיה בוועדה המארגנת נעבור לנציגת המשטרה, ניצב משנה שירה ליברמן, קצינת החינוך הראשית. בבקשה.
טוב, אז אני לא כמו השניים שלפניי. אני כתבתי כמה דברים, בכל זאת, לדבר בעל פה, זה לא... אז ככה, סגנית ראש אגף ההדרכה ומכובדיי כולם, בוקר טוב. אחרי 4 שנות הפסקה, באשמת איזה עטלף סיני, אנחנו גאים ונרגשים לפתוח את הכנס השנתי הרביעי בנושא משטרה והיסטוריה. אחת הקלישאות הטובות ביותר אומרת שהניסיון הוא המורה הטוב ביותר, וקלישאה נכונה נוספת, שיש לה גם 800,000 גרסאות, קובעת כי פיקח לומד מטעויות של עצמו, חכם לומד מטעויות של אחרים. המשותף לשני המשפטים האלה הוא הרעיון שיש לנו מה ללמוד מן העבר. זה נכון לכל אדם, וזה נכון גם לכל גוף פרטי או ציבורי. ואין זמן טוב מזה בימים אלו לעסוק דווקא במשטרה, דמוקרטיה, חברה ואקדמיה. אז השיטור המודרני הוא תחום שקיים כ-200 שנה, ומשימותיו הכלליות המוגדרות אצלנו בסעיף 3 לפקודת המשטרה אינן תלויות זמן ומקום. משטרת ישראל תעסוק במניעת עבירות ובגילויין, בתפיסת עבריינים ובתביעתם לדין, בשמירתם הבטוחה של אסירים, ובקיום הסדר הציבורי וביטחון הנפש והרכוש. דוד בן גוריון, שחייבים להזכיר אותו, האמת, אחר כך מהמכון בן גוריון היום אומרים להגיע, אני לא רואה אותם, אמר כי ייתכן ביעילותה של המשטרה היא הגורם החשוב ביותר בחיי המדינה. נדמה שהתקופה הנוכחית ממחישה היטב את החשיבות שיש למשטרה מקצועית ואיכותית וחברה דמוקרטית, וכמו שבראשית ימי המדינה נדרשו השוטרים להתמודד עם שביתת הימאים, הפגנת השילומים או אירועי ואדי סאליב, גם היום בשנת ה-75 של המדינה, השוטרים והשוטרות ניצבים בחזית המחלוקת הציבורית, תוך שמירה קפדנית הן על חופש הביטוי והמחאה, והן על שלום הציבור והחוק. בשירו של חיים חפר, 3 שוטרים, מסופר על 3 שוטרים אי שם בנקודת משטרה, המתמודדים עם טרנזיט מקולקלת, טלפון חצי דפוק, ועם רצף אירועים לכאורה שגרתיים, שכוללים אלימות קשה במשפחה, גנבות וונדליזם חמור, ועדיין מבחינתם, במרכאות, חוץ מזה משעמם, ושום דבר עוד לא קרה. הטקסט לא מנמד על אדישות של השוטרים למתרחש, אלא על כך שזו המציאות הקבועה שלהם. לעשות המון עם מעט, מעט אנשים, מעט אמצעים. שיר זה נכתב לפני שנים רבות ועדיין אין שוטר סיור בעשרות תחנות המשטרה בארץ שלא יחוש הזדהות מיידית עם החוויה שעוברים 3 שוטרים בשיר. כן, גם היום ישנו מחסור אדיר של שוטרים בתחנות, וגם היום הם נפגשים עם החברה על כל גווניה במציאות היומיומית. נשיא המדינה יצחק בוז'י הרצוג בברכתו למשטרה בטקס המצטיינים של משטרת ישראל לפני מספר ימים אמר, מחלוקת קורעת אותנו ואתם בתווך, באמצע, בזכות ההתנהלות החכמה שלכם, המשטרה שומרת על הדמוקרטיה שלנו, על המחאה הלגיטימית ועל גופם, נפש וכבודם של אזרחי ישראל ועל הסדר הציבורי שהוא כל כך חשוב. אתם מגן מפני הטרור מצד אחד ואלה שמאפשרים את זכויות האזרח מצד שני. דברים אלה מקבלים אצלנו משנה תוקף בימים אלה, אך הם נכונים לכל מדינה דמוקרטית. משטרה שמסתכלת באומץ אל העבר ויהיו אלה הצלחות או כישלונות ומוכנה ללמוד מהם, תמיד תהיה משטרה טובה יותר. ועכשיו קצת על החיבור בין משטרה ואקדמיה. חיבור שעשוי לראות מוזר. המשטרה היא ארגון שעיקר עיסוקו בהפעלת כוח, בעשייה בלתי פוסקת, מסביב לשרון כדי לשרת את הציבור ולהגן עליו. מצב זה גורם לנו להתמקד בכאן ועכשיו, ולא מותיר פנאי רב לחשיבה מעמיקה או למחקר. על כך אפשר להוסיף את הסטריאוטיפ בנוגע לארגוני ביטחון ואכיפת חוק, אותם ביטא הסופר פרנץ ורפל שכתב כי בכל מקום שנושאים בו נשק, מסתמן מיד יחס של זלזול באינטלקט.
לעומת ורפל, ההיסטוריון היווני טוקידידס קבע, כי לפני 2400 שנה, כבר לפני 2400 שנה, כי בחברה המפרידה בין המלומדים והלוחמים שלה, החשיבה נעשית על ידי פחדנים והלחימה על ידי טיפשים. אמירה זו נכונה עוד יותר לגבי אוכפי החוק, שמתוקף תפקידם נדרשים לידע רחב בתחומים שונים ומגוונים, כמו גם ליכולת להפעיל שיקול דעת כדי ליישם אותו. לכן הכנס הזה, כמו גם כתב העת משטרה והיסטוריה, שאת הגיליון הרביעי שלו אנחנו משיקים היום, חשובים. שני אלה מסמלים את השאיפה שלנו להיות ארגון לומד שמקדם מחקר ומחשבה לצד עשייה מבצעית, שבוחן את העבר ומתכנן את העתיד, בזמן שהוא מתמודד עם אתגרי ההווה. אני מאמינה, כמו ששלומי אמר, שבעוד 50 שנה בכנס השנתי ה-54 אמרנו, שאני אזמין אותך, אז אחת ההרצאות כנראה תוקדש לתפקידים שמשטרת ישראל מילאה ב-2023. אני אזמין אותך להרצות על זה, נראה לי שאתה מתאים בדיוק לתפקיד. אני משוכנעת אבל שההרצאה הזאת תארך במדינת ישראל הדמוקרטית, הסובלנית והטיפה העצבנית. ותמיד אנחנו צריכים לזכור שאין לנו ארץ אחרת ואין לנו משטרה אחרת ואנחנו עם אחד. אז לסיום אני רוצה להודות למי שהיו שותפים וטרחו על הכנת הכנס, לחברי הוועדה המארגנת, פרופסור אורית רוזין, דוקטור אבי פיקר, דוקטור נעמי לבנקורן, דוקטור אלי מיכלסון, סגן ניצב דוקטור שלומי שטרית ורב פקד דוקטור אורי קוסובסקי, לכל המרצות והמרצים שיציגו בפנינו את פירות מחקריהם, ולצוות מדור היסטוריה ומורשת שדאגו לצדדים הטכניים של האירוע המכובד הזה. אז בימים אלו, לקראת חגי האביב, מאחלת ימים טובים ושקטים, חג שמח לכולם, יום מלמד ומענה. אז שנייה, אז לפני שנתחיל במושב הראשון, אז יש לנו באמת כמה תודות, ואני רוצה להזמין את אבי, אבי בואן. הכנו משהו קטן לחברי הוועדה המארגנת, יש כאן... בתור היחיד שהגיע פה? בתור... למה? גם אני פה. וגם נעמי. אז יש כאן דיוקן של דוד בן גוריון, שעוצב ביד אמן על ידי הודיה, שגם מצלמת כאן, בת השירות שלנו. והדיוקן מורכב משני הנאומים שדוד בן גוריון נשא לגבי המשטרה ותפקידיה, ואפשר לראות את המשפט, יעילותה של המשטרה מעלה את המדינה בעיני העם, וזה בעצם, אני חושב, הציווי שאנחנו מחויבים לו. אז אבי, תודה רבה על ההירתמות ועל העבודה. אגב, זה לגמרי בהתנדבות, כן? זה שיהיה... כן, יש לכל אחד. אז נציגת השנייה של האקדמיה הזו, נעמי, דוקטור נעמי לבנקורן, שחוץ ממה שהיא עושה בכנס, היא בעצם הרוח החיה שמאחורי כתב העת שלנו, משטרה והיסטוריה, היא העורכת הראשית שלו כבר 4 גיליונות, ונקווה שגם בהמשך. את הגיליון האחרון הלכה יחד עם דוקטור ענת שטרן, שאני מקווה שעוד תצטרף אלינו בהמשך היום. ונעמי באמת זה דינמו של אישה אחת, שהמשטרה ודמותה בציבור והייצוג שלה במחקר ממש בוערים בעצמותיה. אז נעמי, תודה רבה, רבה, רבה. ולסיום התודות, לפני המעבר למושב, אז תודה באמת לצוות מדור היסטוריה ומורשת, ובמיוחד לפקד מירי אפרים, סגנית מפקד בית מורשת, לכל העבודה הטכנית שלא נגמרת עד השנייה האחרונה, כי גם דברים שבדקנו בבוקר, לפני שתי דקות מגלים שעושים תקלות. אז תודה רבה, ואליך אבא. קיבלתי את זכות הדיבור גם כיושב ראש מושב, כדי להיזכר במה שלא הספקתי להגיד בברכות. אבל אין ספק שבאמת תחום המחקר של משטרה והיסטוריה היה יחסית מוזנח במחקר ההיסטורי, כי אנחנו מדינה שתמיד מתמקדים בשאלות הביטחון שלנו.
והצבא והמחקר של מקומו של הצבא ותפקידו של הצבא, כאילו אנחנו מביאים בשאלות הביטחון. בשאלות הביטחון מבחוץ היה כאילו מאוד מפותח. ועל מקומה של המשטרה לא ממש הקדשנו מספיק תשומת לב במהלך השנים. אם חושבים טיפה, למעט בשעת מלחמה, האיש הכי עסוק במדינת ישראל זה מפכ"ל המשטרה. ותחום ההתמודדות של המשטרה כולל את כל מרחב ההתמודדויות, כולל ההתמודדויות שבדרך כלל במדינות מתוקנות שמורים לצבא. והמושב שאנחנו נדבר עליו עכשיו, נפתח בו, מושב האתגרים המתמשכים, עוסק באמת במגוון רחב של סוגיות שחלקם באמת מתמודדות עם אויבים חיצוניים, חלקם מתמודדות עם גופים פנימיים, ואני חושב שגם במושב הזה אנחנו זוכים לפריסה הרחבה ביותר של הדברים של הכנס, אבל שאתה חושב שצריך להגיד בברכות ולא בפתיחת המושב הזה, כי מבחינת המרחב ההתבוננות שלנו, בכנס הזה יש לנו הרצאה שעוסקת בשוטרים בתקופה העות'מאנית והרצאה שעוסקת בפשעי סייבר. כלומר, מבחינת המרחב ההיסטורי, הכל נכנס פה באמצע. אז אנחנו נתחיל מהסוף, ואני שמח להזמין את אחיה אדמוני,